תוכנית נתיב האור למעשה קמה במעלה אדומים כבר לפני 8 שנים. התוכנית פועלת ברשות כ-10 בתי ספר, גילאי ד' עד ו', זו תוכנית חינוכית, עוברים גם פעילויות בבית הספר, הם עוברים גם פעילות ברמה היישובית, שיש קבוצת מנהיגות שמעבירה פעילויות בגנים, פעילויות הסברה, וגם ימי סי כמו היום הזה פה בהפנינג, באשכול הפיס של אנשי חברת חשמל שמגיעים ומעבירים הפנינג של יום שלם של תחנות הפעלה, התנסויות, ניסויים, הרצאות, מצגות בנושא של בטיחות ושימוש מושכל בחשמל. נתיב האור, אתם פה כדי לדעת מה זה חשמל, איך מייצרים חשמל, איך לא מייצרים פעם חשמל, איך אנחנו נהנים מהחשמל, ובעיקר איך אנחנו נזהרים ממנו. לפני 250 שנה היה אדם בשם בנימין פרנקלין בארצות הברית שבאמריקה הרחוקה, והוא עשה ניסוי מאוד מאוד מעניין, אבל גם מאוד מאוד מסוכן. וביום חורפי, יום גשום, יום של ברקים ורעמים, הוא יצא החוצה, והעיף לשמיים עפיפון שאליו מחובר חוט עם מפתח ברזל. הברק היכה במפתח הברזל ויצר קשת חשמלית, כמו הקשת הצבעונית שאתם מכירים עם גשם ושמש, כך נוצרה גם הקשת החשמלית, ואז למדו לדעת שיש איזשהו כוח חשמלי. השאלה, איך אוגרים אותו? איך מייצרים אותו בכלל, אם הוא לתועלת האדם? עוד אבן דרך בעניין היה התגלית של תומאס אלווה אדיסון. ומה שהוא עשה, הוא לקח צנצנת זכוכית בצורת אגס, רוקן ממנה את החמצן וחימם בפנים חוט. החוט הזה, תוך כדי זה שהוא התחמם, הוא גם מאיר, וזו הנורה שאתם מכירים. הנורה לא הלבנה של היום, המסולסלת, אלא נורה הצהובה הרגילה, נקראת נורת להט, גם נורת אדיסון, וזה היה עוד שלב הדרך לדעת שהחשמל הוא לתועלת האדם התבגר. לפני 90 שנה היה אדם בשם פנחס רוטנברג, יהודי, ציוני, אוהב ארץ ישראל, שרצה שכאן בארץ ישראל יהיה חשמל. מה עשה בעצם פנחס רוטנברג? הוא לקח גלגל ענק, כמו שאתם מכירים בלונה פארק או בסופרלנד, שם את זה מתחת למים של נהר. מים של נהר באים בכמויות גדולות בעוצמה רבה ונופלים מלמעלה למטה. המים היו נופלים על הגלגל, מסובבים אותו במהירות עם מוט ברזל עטוף בסמין, כך היו מייצרים חשמל אז. היום מייצרים חשמל אחרת, אבל העיקרון נשאר אותו עיקרון, ואת זה נראה בהמשך. אנחנו עושים היום אפניק שבעצם ריכזנו, זה מחזור שני השנה. ריכזנו מספר בתי ספר, בעצם עושים קודם כל הדרכה בנושא בטיחות בחשמל, נושא שימוש מושכל בחשמל, מה עושים כשמישהו מתחשמל, איך מונים את הסכנות, מה הסכנות שבחשמל, אנחנו יודעים שחשמל הוא מוצר שהוא מאוד נוח, מאוד נעים, מאוד נוח לשימוש, אבל עם זאת גם מאוד מסוכן. יש הפעלות, יש עמדות של מספר מדריכים, כאשר בכל תחנה לומדים כל מיני דברים עבור החשמל, חיסכון בחשמל, כמו דברים איך להימנע, בעיקר הפעלות בנושא ברקים, איך מייצרים חשמל, ובעצם זה מאוד חווייתי, מאוד תורם, מאוד מלמד, ואנחנו עושים את זה בעצם בטוחים שזה יכול למנוע את חשמלות של ילדים. יש לנו תנור שכזה, תנור מצוין מאוד, יעיל מאוד, מחמם מאוד, אבל תנור מסוכן מאוד. תנור שכזה, אנחנו לא שמים אותו על השטיח, לא שמים אותו על כיסא, שולחן, מדף, יכול ליפול, לגרום להפסקת חשמל, לשריפה, מיותר ומסוכן. תנור שכזה, או תולים אותו בגובה בברגים חזקים שיפזר את החום, או ששמים אותו על הרצפה ומרחיקים חפצים שלא יתחממו ויישרפו.